אבי. אפשר לאבי, אפשר לאבי. מוכן תמיד, מוכן תמיד. 01 לאבי. אבי שומע, כנס 01. רוצה להודיע. 01. דבר. מה העניינים? איתן, איתן, איתן. אתה שומע אותי? איתן. שומע אותך אבי, שומע, רגע אחד. הם פנו מזרחה על ארלוזורוב. כמה הם? שניים, אבל מסוכנים. הוא נתן מכה לידה קטנה עם האופניים, והפך עגלה של תינוק. ואם לא נעצור אותם, אני לא יודע מה יקרה. איתן, תן תיאור, תן תיאור. גיל בלתי ידוע. אני חושב שהם בני 14. שכל של בני 4. חסרי אחריות בצורה מסוכנת. הם נוסעים במקביל, ומשתוללים. הוא עם מכנסיים כחולים וחולצה משובצת. היא עם מכנסיים אדומים וחולצה בהירה. הם בכיוון אל 02. אבי 02. תנס 02. מה אתה רוצה? אירי, תפסיק לבלבל את המוח. תכירי מהר לרמי. זה דחוף. אבי קורא לך. מה את אומרת? אבי קורא לך. 02 לאבי, מה קרה? כבר בטח עברו אותך. עיקון לפעולה. קבל הוראות תוך כדי נסיעה. מי עבר אותי? איפה עבר אותי? נסו צפונה, מה לעשות עכשיו? צי אחריהם, אל תאבדי אותם. מדווחי כל פעם שישאל איפה אתם. אבי נתראות, בוא מהר. אני יוצא לניקי, אל תדאגי. אני אזיק את כולם. אבי. לאן אתה רץ, דובי? אני אחזור בהקדם האפשרי. ומה עם הזמנה של גברת דרור? תבקש ממנה סליחה, אני אביא לה אותה ברגע שיחזור. שלום, אבא. אבי ל-02, איפה אתה? שיהיה צפונה לפי הפקודה. צפונה זה כיוון, לא מקום. סליחה, היא
הגעתי לצומת ויצמן ביהודה המכבי. יופי, איך הגעת לשם כל כך מהר? תראה, אני לא רוצה להשוויץ, אבל... השטוק ופני ימינה, אחר כך פני שמאל על הירקות. ביי! מיקי, אל תביטי לאחור, אני כבר אחרייך. ברוך שם שבאת, נגמר לי הבנזין. חבר'ה, אנחנו לוגים אותם. מהר, דובי, איפה אתה? סוגר מכיוון הרחוב שלום ציון. כל היחידה בקשב, הם פנו מזרחה. התרגזו! לא, איתן, אני אגיע לפניהם! פה, רמי, הגעתי! תצטרף כשנגיע אליך! איתן מצטרף! שלך. מי אתה חושב שאתה? מלך הכביש? אני לא מלך הכביש, אבל גם אתה לא. תכף אני מחליץ לך מכה כזאת. הוא יאהוב אותו. סמוך על אבי. תזכור אותי. תלמד קודם לרכב על אופניים כמו שצריך, ואחר כך תאיים. יש לך מזל שאתה כמו מלפפון ירוק כבר הזה. אולי אני כמו מלפפון, אבל אתה כמו בלון נפוח. אף על הכביש מצד לצד. כל מכונית יכולה לפוצץ אותך. לא היית משקפופר, הייתי מפרק אותך. מוכן לפירוק. בשביל מה בעצם אני מכה אותך? מה אתה רוצה ממני? תיסע כמו בן אדם. איך שאני נוסע זה לא עניין שלך. איך שאתה נוסע זה עניין של כל אחד, אפילו שלך. מה אתה מבלבל את הראש? איך קוראים לך? מה אכפת לך איך קוראים לי? תכף יהיה גם חבר שלי. שמו ירון, אבל קוראים לו צ'ומבה. נעים מאוד, שמי אבידוב, קוראים לי אבי. אז מה אתה רוצה ממני, הגיבור לאומי? תראה, אתה נוסע ועובר מתחת לאף של מכונית. הנהג בולם, במזל ניצלת. לא אתה היית הגיבור, אלא הוא, הנהג, בפעם החמישית או במאה, לא חשוב מתי. אתה מודעה שחורה בעיתון, וההורים שלך הולכים ללוויה. מה אתה רוצה מההורים שלי? עליהם חבל, אבל הנהג, את המסכן הזה יכניסו לבית סוהר. מה אכפת לי עליו? לי זה אכפת, זה יכול להיות אבא שלי, אמא שלי, דוד שלי, או סתם בן אדם הגון. מה אתה רוצה ממני? כבר אמרתי לך קודם, שתיסע כמו גבר. אני נוסע כמו גבר. זה מה שאתה חושב. מה אתה חושב? גבר, זה זה שיכול לחיות וליהנות יחד עם החוק. זה נהנים? כן, מזה אפשר ליהנות. זה גם יפה וגם בטוח. תן לה לנסוע לפניך, שמור עליה וסע אחריה. הקהל עובר במעבר חצייה. היא תעצור. עצור גם אתה. לפני יציאה, היא תציץ לאחור ואליך. חבט לאחור וצא גם אתה.